אייזנברג, שאתה מייצג את יונתן היילו, בית המשפט הכיר בכך שהוא קורבן עבירה? כן, חד משמעית. צריך להבין, יונתן באותו יום, אחרי שהוא מביא למותו של המנוח, הולך ומסגיר עצמו למשטרה. הוא מספר לחוקרים שהוא הביא למותו של המנוח בגלל שהמנוח התעלל בו מינית, ביצע בו 2 ניסיונות למעשה סדום שבועיים קודם, שזה אונס לכל דבר ועניין. לכל דבר ועניין, גבר שאונס גבר בתוך העדה האתיופית, תסכים איתי שמבחינת החוויה זה אונס לכל דבר ועניין, והחוקרים לא מאמינים לו. החוקרים דוחים את הגרסה שלו ומזלזלים בגרסה שלו, והוא מתחנן שם שיעשו לו בדיקת פוליגרף. 10 פעמים הוא ביקש שיעשו לו בדיקת פוליגרף, ואף אחד לא מוכן להקשיב לו. ואז הוא הולך לבית משפט, וגם שם דוחים את הגרסה שלו. ובמשך 2 ימים למעשה המשטרה, הפרקליטות, בית המשפט לא מקבל את העובדה שהוא קורבן, והוא נלחם על עצם הקורבנות. ואם הוא לא היה מוכיח את הקורבנות, הוא היה נידון למאסר עולם. לאחר 2 אנחנו הגשנו בקשה מיוחדת שהגיעה עד לכבוד השופטת עדנה ארבל, שבדקה את התיק לעומק בצורה יסודית והחליטה באופן תקדימי שמדובר בקורבן. ולמעשה ההחלטה האמיצה שלה היא זו שיצרה תפנית בעלילה והביאה את הפרקליטות לכך שהיא לאחר 2 מודיעה לבית המשפט המחוזי שהיא מקבלת את העובדה שמדובר בקורבן ולא במישהו שמנסה להמציא איזושהי גרסה ולברוח מהחוק. אוקיי. השופטת בקנשטיין, בית המשפט בעזרתה של השופטת העליון ארבל מכיר בכך שהוא קורבן, מתחשב או לא מתחשב לדעתך? בית המשפט מתחשב, הוא גם קובע שהוא מתחשב, אבל הוא גוזר עונש שהוא ברף העליון של העונש, כאילו, זאת אומרת, למעשה זה עונש, כאילו, עונש של הריגה עד 20 שנה. זה מה שבעצם קבעו לו, אבל לאור הפסיקה... את אומרת שהוא מתחשב באמירה, אבל לא בפועל? זה מה הוא מתחשב באמירה, הוא גם כותב את זה. בית המשפט גם כותב את זה. ולמעשה, כשהוא מדבר על סעיף 300א, אני פשוט הבאתי את הסעיף, סעיף 300א ב', אותו סעיף שמכניס את העניין הזה, ג' סליחה, אומר, כשהנאשם, מתי מתחשבים בזה לצורך... לקולה בנושא של רצח. הוא קובע שיש פה רצח, אבל הוא אומר, כשהנאשם היה נתון במצב של מצוקה נפשית קשה, עקב התעללות חמורה ומתמשכת בו או בבן משפחתו, בידי מי שהנאשם גרם למותו. זאת אומרת, כשבית המשפט קובע את זה, הוא בעצם מכניס אותנו לקטגוריה של אותם גזרי דין שהיו בנושא של שוקי בסו, אני זוכרת. שוקי בסו, שחר חדד, כרמלה בוחבוט. כל הקטגוריה הזאת הגיעה לרף ענישה של עד 10 שנות מאסר. מיד אלון. כן, עורך-דין סודרי. אני קודם כל רוצה לעשות איזשהו ככה תיקון בסוגיית העובדות, ולפחות כפי שהדברים מתוארים בגזר הדין. אנחנו מדברים על אירוע שהתרחש באותו לילה, שהנאשם פוגש במנוח באותה פיצוצייה, מתפתח ביניהם איזשהו דין ודברים, הם ניגשים אל מאחורי הפיצוצייה, הדין והדברים ממשיך שם, ובשלב מסוים המנוח מסתובב כשגבו אל הנאשם, ואז אדון היילו חונק אותו. ראינו את זה בשלזון. מפיל אותו למטה. רגע, שנייה אחת. אבל אלו לא עובדות. סליחה, אני לא יודע אם אלה... רגע, שנייה. אבל זה מה שנקבע בגזר הדין. הנאשם ישב בפיצוצייה באותו לילה. המנוח הופיע שם. הנאשם לא חלם באותו לילה שהוא יראה את המנוח. המנוח הוא זה שהופיע שם, המנוח הוא זה שלקח אותו מאחורי הפיצוצייה 100 מטר, זה אותו מנוח שאנס אותו פעם ראשונה, זה אותו מנוח שהתעלל בו פעם שנייה, זה אותו מנוח שלקח אותו פעם שלישית, איילה, לא בשביל לדבר על פוליטיקה, הוא מבין שהוא הולך לבצע בו את זמנו פעם שלישית, יש לו זכות להקדים אותו. עם כל הכבוד, אתה מתאר את הדברים בצורה לא נכונה, בפירוש בצורה לא נכונה. לאחר שהוא חונק אותו, המנוח נופל למטה, הוא לוקח אבן, מכה בראשו, גורר אותו למקום אחר, מכה בו שוב עם אבן, נמלט הביתה ומחבס את הבגדים, ורק אחר כך הוא מתייצב בחקירת המשטרה. בחקירת המשטרה הראשונה הוא לא מספר. אבל הוא מסגיר את עצמו. נכון, הוא מסגיר את עצמו. לא, אף אחד לא תפס אותו, הוא מסגיר את עצמו. רק שנייה. בחקירת המשטרה הראשונה הוא לא מספר על הפגיעות המיניות, הוא מספר את זה רק בשלב מאוחר יותר, וממש לא נכון להגיד אנס אותו,
כי בפירוש מדובר פה על ניסיונות למעשה סדום. עכשיו, בית המשפט, אתה רוצה לשכנע אותי שזה שונה מבחינת החוויה? בית המשפט בא ואומר דבר מאוד פשוט. למה המקרה הזה לא דומה, לא לשחר חדד ולא לשוקי בסו? כי שם מדובר בהתעללות רצופה, קשה בתוך המשפחה. כן. כאן מדובר במעשים שהיו לו אין ספור הזדמנויות. ואם זו הייתה אישה? ואם זו הייתה אם אישה? זאת הייתה אישה, אני אגיד לך מה היה קורה. אני מניח שהגישה של בית המשפט הייתה שונה ויותר מזה. וזה מה שבהחלט מקומם כאן ציבורית, לא משפטית. אני מניח שהיו ארגוני נשים וארגוני נפגעי תקיפה מינית שהיו עושים פה רעש שאין כדוגמתו. אבל צריך לזכור, בית המשפט פה... עורך דין סודרי, אתה בשל התביעה. שנייה אחת. כן, אלון, מיד אני אבוא אליי. פסק הדין הזה, קודם כל מבחינה משפטית, יש כאן טעות משפטית, לא מדובר ברצח. לא מדובר ברצח. יונתן באותו יום לא חלם שהוא יראה את המנוח. זה המנוח שהופיע שם, זה המנוח שלקח אותו אחורה. הוא פגע בו, אבל הוא לקח את החוק לידיים. איילה, כשהמנוח לוקח אותו פעם שלישית לחנייה, באמצע הלילה, כשרק שניהם נמצאים שם, והוא מאיים עליו, ומאיר לו הערות מיניות, והוא מסתובב להטיל את מימיו, ויונתן מבין שהנה הוא מסתובב עכשיו, והוא מבצע את זממו, פעם שלישית, כמו שהוא עשה שבועיים קודם, אין לו זכות להקדים אותו? אין לו זכות להקדים אותו ולחנוק אותו? רגע, עורך-דין סודרי, סליחה, רבותיי, תודה. שנייה, כן, השופטת בקנשטיין. בואו, הגישה היסודית היא שאף אדם לא יכול לקחת את החוק לידיים. זאת הגישה היסודית. אבל יש פה נסיבות מאוד מיוחדות. אחד, האיש הזה היה נתון, וזה קובע בית המשפט, היה נתון לסחיטה ואיומים. כן, וזה בריון רציני. וזה בריון אדם שהטיל את מוראו בכל השכונה. אדם שאנס קודם. למה לא מתלוננים במשטרה? בחייך, אתה מייצג עבריינים. סליחה, שנייה, רק הערת ביניים. אתה מייצג עבריינים. נכון. נכון? מתלוננים כל כך מהר במשטרה שיש איזה עבריין שמטיל את מוראו. רגע, אז אני מבינה מה את אומרת. מה את אומרת? אז כל אחד ייקח... לא, חלילה. אל תתאמן ותשאל. אני לא מתאמן. אני רוצה לומר פה כמה דברים בתיק הזה, שמאוד צורמים לי. אחד, מדובר בבחור שהיה באמת חלש, חולה אפילפסיה, חלש, נתון לאיומים, נתון לסחיטה באיומים. אם עשו לו את המעשים המיניים, או איימו עליו, או ניסו לעשות לו, והוא הצליח להתחמק, אפילו לבוא לספר קשה לו. עכשיו, לקחת בחור כזה, ולמשוך, תסלחו לי, אני מוכרחה לדבר פה גם על הימשכות ההליכים. לא יכול להיות שתיק מעבירה שנעשתה במאי 2010, תיק כזה נגמר ב-28/12/2013. לא יכול להיות שכשעוצרים אדם עד תום ההליכים, הולכים עד 9 חודשים, יש סמכות לעצור, ואז הנה מעריכים את זה. הסמכות של בית המשפט העליון היא להאריך לעוד 90 יום ולעוד 90 יום, ואז משחררים אותו. מתי משחררים אותו? אני אגיד לך מתי משחררים אותו. סליחה. משחררים אותו ב-23/12. משחררים אותו שנה לאחר מכן. שנה לאחר מכן? שנתיים, לא? שנתיים לאחר מכן, סליחה. כמעט שנתיים. משחררים אותו. בואו לא ניכנס לכל הפרטים האלה. גם חבל אנחנו מחמיצים את העיקר. עוד משפט אחד ברשותך. רגע, תן לה אפשר, אבל את העיקר לא ניכנס לפרטים. העניין הוא שבמצב כזה האיש נתון בדיוק לפי הוראת הסעיף הזאת, וזה לא משנה אם הוא אנס אותו ממש, אם הוא איים עליו לאנוס אותו, זה לא משנה אם הוא אנס אותו או ניסה, זה הבדל משמעותי בכל קריטריון. אבל למצבו הנפשי, אבל איפה האיום המיידי שמצדיק רצח, אלוהים אדירים? אני לא סתם קראתי את הסעיף. רגע, סליחה, רבותיי, אנחנו מדברים, הוא רצח אותו, מילא הוא היה חובל בו, הוא היה תוקף אותו, הוא היה פוצע אותו, הוא הרג את האיש. מה, עד כדי כך זה אוקיי, לאט היצרים, כן. שי דרומי חיכה במחולה לשני בני מיעוטים שנכנסו לו הביתה. כשהם היו כפסע מהגדר, הוא ירה בהם בכוונת תחילה, והרג אחד ופצע שני. הוגש כתב אישום לרצח בכוונת תחילה, נכון? נכון. אחר כך הוא כך דרומי. רגע, שנייה. בסכנת חיים הוא לא היה, נכון? יפה. כנראה שלא. הכנסת הפכה את חוק העונשין, תיקנו את חוק העונשין, את הסעיף של ההגנה עצמית, אמרו ככה, אם נכנסים לך לקניין, זה כאילו שהיית בסכנת חיים. זאת אומרת, את הקניין אנחנו מוכנים לקדש בכל מחיר, אבל שנכנסו לך לגוף פעם אחת, ופעם שנייה, ופעם שלישית הוא נכנס לו למרחב שלו, איפה שישב, הוא לא חלם שיקח אותו, לאדון היילו,
אין זכות להקדים אותו ומה ולחנוק אמר לך אותו. על זה בית המשפט המחוזי? תענה לי על השאלה הזאת. הוא אמר לי שלא. הוא אמר לי שלא, ובגלל זה אני מערער לעליון. הוא אמר לי שלא, ובגלל זה אני מערער לעליון. ולכן מה שאתה אומר, מה שאתה אומר במילים אחרות, במילים אחרות עושים גזירה שווה. לא, שי דרומי, הכניסה הייתה מיידית באותו רגע. תקשיב טוב, שי דרומי חיכה במחולה לאותם בני מיעוטים, תלמד את פסק הדין. במקרה של הלקוח שלך, כשהוא רצח את המנוח, באותו רגע לא היה שום איום על חייו. הוא לא חלם. שום איום על חייו. הוא לא חלם. אולי הוא חש מאוים. במה הוא חש מאוים? אין שום אינדיקציה. אולי הבריון הזה, שאיים עליו באופן קבוע, שאיים על כולם, ששחט, שאנס כבר קודם אחרים, שהטיל את מוראו על כל השכונה, אולי, איך קראו לזה באתיופית, דוקר, הבצק הזה, הרגיש שבא אליו ככה, והוא מרגיש שהוא עוד פעם ינסה, אני לא אומרת שמותר לקחת חוק לידיים, חס וחלילה. בסיטואציה שהוא היה בה, היו לו לאורך הדרך 3 הזדמנויות באותו ערב להיחלץ מהסיטואציה. הוא לא היה צריך ללכת איתו אל מאחורי הקיוסק. חבר של הנאשם... רגע, אלון, בוא נסכים שאני משלים את המשפט ואז אתה מדבר. בא חבר של הלקוח שלך, בא אליהם ושאל אותו אם הוא רוצה ללכת איתו ביחד, והוא אמר לו לא. למה הוא לא הלך איתו? למה? ועכשיו אגב, הבצק הזה חונק אדם, לוקח אבן, מרוצץ לו את הגולגולת אחרי זה ורץ הביתה לכבס את הבגדים. ואל תשכחו, עם כל הכבוד, אנחנו מדברים אדם שכמה חודשים לפני כן בעצמו השתחרר מעונש מאסר של 2 קצר, רבותיי, כן. אותו אדם שלקח אותו בפעם השלישית לחניה מאחור, את השולחן כבר, כן. אותו אדם שלקח אותו לחניה בפעם השלישית מאחור, הוא לא לקח אותו, תן לי רגע להשלים. תציג את זה נכון, הם הלכו ביחד. קובי, ביקשת שהוא יאפשר לך להשלים, אז תעשה אותו דבר עורך הדין לגביו. סודרי, כשהמנוח לקח את יונתן בפעם השנייה לפארק בנתניה ואנס אותו. הוא לא אנס אותו. תן לי רגע להגיד. תגיד סתם, הוא לא אנס אותו. שנייה, שהוא יודע שהוא הולך לבצע בו אצבע מור, כי הוא עשה לו את זה יומיים קודם. הוא הלך איתו, למה הוא הלך איתו? כי הוא פחד. כי הוא רעד, כי הוא כפש לו כמו חיה שהיא ניצודה. ולכן בפעם השלישית שהוא לקח אותו לחניה מאחור, הוא הלך איתו מתוך פחד. פחד. תודה. אתה צריך להבין, המנוח זה אדם שהורשע באונס קטינה. כבוד השופטת, דבר השופטת. גם הקביעה של עדנה ארבל, כשהשופטת בית המשפט העליון, כאשר היא... יכולה לצעוק באותה עוצמה כמוהם? סתם. אני אף פעם לא צעקתי באולם. קודם כל, אני צריכה לשבת פה. לא, זה לא שייך, אני לא יושבת בצד מסוים. אני יושבת מתוך מה שאני ראיתי, ומתוך מה שאני קראתי. כן, רבותיי, תודה. מתוך מה שאני קראתי. מה שאני קראתי ומה שאני הבנתי הוא דבר מאוד פשוט, ואני באמת, הדבר שהכי חשוב זה מה אמרה כבוד השופטת ארבל בבית המשפט העליון, בשלב שביקשו את הארכת המעצר שלו. והיא אמרה שעל פניו יש פה עניין של עבירות מין כנגד הנאשם. על פניו יש פה עניין של פגיעה וסחיטה וכו'. כנגד הנאשם. אי אפשר לקדש רצח. בוודאי שלא, אי אפשר לקדש הריגת אדם, אבל אפשר כן, ויתרה מזאת, הנאשם גם אומר עוד דבר, וזה דבר שצריך לזכור. הוא אומר, כשחקרו אותו, כשנתתי לו את האבן, כשחנקתי אותו, ממה הוא פחד? מזה שבגלל שהוא חנק אותו הוא יהרוג אותו, כי הוא כל הזמן איים להרוג אותו, ולכן הוא לקח את העגל. כאילו שזה היה הגנה עצמית, למעשה הגנה עצמית. אני רוצה להשלים את מה שאמרת, משפט אחרון. כבוד השופטת ארבל, שהורתה לשחרור, כתבה בהחלטה שהתיק הזה בסופו של יום להערכתה יסתיים או בזיכוי בהגנה עצמית, או בענישה מופחתת מאוד. ושני הדברים האלה לא באו לידי ביטוי בפסק הדין הזה. בהבדל אחד, היא לא שמעה את הנאשם. תודה רבה, עורך דין קובי סודרי. תודה רבה לך השופטת עדנה בקנשטיין.